יגיד על מה הוא רוצה שאני אדבר, על זה אני אדבר. מה? אחרית הימים לא, זה לא הנושא שאני רוצה לדבר. אני אגיד שני נושאים ותבחרו על מה. האחד הוא נושא של מכירת יוסף, שקשור לקטע האחרון בפרשה, אתם חשבתם עליי רע, אלוקים חשבה לטובה. זה קטע אחד שיש מה לדבר עליו. יש לדבר על כל פסוק בפרשה, אבל אני אומר מה שלפחות הכנתי, זה על הנושא הזה. והנושא הנוסף הוא הברכה שבירך יעקב את שבט דן, לישועתך קיוויתי השם. אלה? על דן, בסדר גמור. אוקיי. מה? אין שום בעיה? אני לא, אין לי תלונות נגד זה. אני רק בא לומר דבר נוסף שקשור, אז בואו נראה ברשותכם, נדבר עכשיו בסייעתא דשמיא על שבט דן, ונרחיב בזה בסייעתא דשמיא. אני פותח בדברים ואני אומר מיד, אני פותח בדברים שלא יובנו בהתחלה. אז אל תיכנסו ללחץ, כי אני מקריא דברים שכתובים בספר יצירה. הדברים שקשורים לספר יצירה זה דברים לא מובנים, זה פשוט סימני מורס, בלי קשר להבנה שלנו, כיוון שגדולי המוחות של עם ישראל מנסים לפענח מה כתוב בספר יצירה, ואנחנו לא מתיימרים בכלל להבין מה כתוב שם. קודם כל נגיד מה כתוב. המליך את האות עין ברוגז, וקשר לו כתר, וצירפן זה בזה. עד עכשיו הכל מובן, נכון? יופי. ויצר בהם גדי בעולם, וטבת בשנה, וכבד בנפש, זכר ונקבה. יופי. פסקה אחת בספר יצירה, זה דבר שאנחנו מבינים עכשיו, מה אנחנו לא מבינים. את הספר יצירה, השאלה מי כתב אותו, ניקח שכתב אותו אברהם אבינו, אז כמובן שהוא כתב כאן איזשהו מסרים מסוימים, שגדולו המוחות בעם ישראל מנסים להבין מה כתוב כאן. עד לארי הקדוש יש פשט משלו, לגרון מבינה יש פשט משלו, כל אחד בביורים שלו בספר יצירה, דברים נפלאים שרבותינו עומדים. בבקשה, בשמחה רבה. המליך אות עין ברוגז, וקשר לו כתר, וצירפן זה בזה, ויצר בהם גדי בעולם, תבט בשנה, כבד בנפש. זה תמיד החילוק של עולם שנה נפש, מי שמכיר את החילוקים שנקראים עשן. אז יש גדי בעולם, תבט בשנה וכבד בנפש, זכר ונקבה. רשמת? אז בוא תסביר. טוב, אז בוא נתחיל בסייעתא דשמיא. זה מה שכתוב בספר יצירה. אני לא מבין אף מילה מה כתוב. אנחנו נקרא מה שכתוב בספר פרי צדיק, רבי צדוק הכהן, מאמרי חנוכה, אות י' ז'. חודש טבת הוא הירוד שבחודשים. החודש הכי ירוד במניין החודשים של עם ישראל, 12 חודשים, הירוד מביניהם זה חודש טבת, הוא החודש הכי ירוד. כמו דעית בזוהר ותצפנהו שלושה ירחים. מהם השלושה ירחים ששייכים לעשיו? תמוז, אב, טבת. אלה שלושת החודשים של עשיו. ומזל אב אריה, ומזל טבת שעיר, הכוונה לגדי, זה המזל של החודש הזה. וכמו דעית ברייבד, על מזל גדי שנאמר בו ושעירים ירקדו שם, ושעיר הוא חלקו של עשיו, שנאמר ונשא השעיר את אבונותם אל ארץ גזירה. אל תקרי אבונותם אלא אבונות תם. את האבונות של יעקב אבינו הוא לוקח אל ארץ גזירה, שבחודש הזה הזמן לתקן פגם נחש. כך כותב רבי צדוק הכהן ממאמרי חנוכה לבאר את ספר יצירה. ובזוהר הקדוש פרשת פנחס איתה, והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי. מדובר בתיבת נוח, שהמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי. דהי טבת, הכוונה לחודש טבת הוא החודש העשירי בשנה. כדין ימי רעה, החודש הזה הימים שלו הם ימים רעים. האשכנזים שאמרו ביום ראשון סליחות לעשרה בטבת, בפיוט על עשרה בטבת כתוב, ירח טבת מאוד לקיתי בו, ונשתלו עליי סדרי נתיבו, שררתי פשעתי יגלה לי טובו, האומר לים עד פה תבוא.
חודש טבת הוא רע בגלל שלושה תעניות שמתענים בו. מתענים בחט בטבת בגלל תרגום התורה ליוונית, מתענים בטט בטבת בגלל פטירתו של עזרא הסופר, ויוד בטבת תחילת המסור על ירושלים. עזרא הסופר נפטר בתאריך טט בטבת, אבל לא בגלל זה מתענים. אנחנו מתענים, כתוב בחדל, לא נודע מה הרה בו. כתוב במפרשים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה בו, יודעים מה קרה בו, אבל לא כותבים את זה. ביום הזה שהיה תאריך ט' בטבת, נולד ישו. זה גם חופף לתאריך של ההולדת, אני חושב שזה 25 לדצמבר, ככה אני חושב שזה גם מתאים לבחינת התאריך של אומות העולם. נולד בו ישו, ויות זה נולד בו ישו, לכן קבעו בו תענית. הצדיקים מתענים גם בח' גם בט' גם ביוד. אנחנו לא מסוגלים להתענות תענית אחת, אז צרפו לנו את כל השלוש באחד, וגם האחד הזה כולם מחפשים לקחת קלי צום ולצאת מזה בשלום. 13 שעות שלא אוכלים, ויש בזה כל אחד עוברת ומניקה שצריך לאכול באמצע. בכל אופן, זה מה שכתוב, ירח טבת, שלושה תעניות צמודות אחת לשנייה, חטט ויוד בטבת, ועל זה נאמר, ירח טבת מאוד לקיתי בו. כותב השפת אמת במאמרי חנוכה, שאנחנו מדליקים 36 נרות בחנוכה, חוץ מהשמש. 36 נרות כדי להגן על חודש טבת. מתחילת החנוכה עד סוף טבת יש 36 ימים, ו-36 הנרות שמדליקים בחנוכה מספקים הגנה לחודש טבת. והחודש טבת הוא נקרא טבת מלשון הטבת הנרות. עד כאן דבריו של השפת אמת. אומר אבני ססחר מדינוב במאמרי חודש טבת, בחודש הזה היה התחלת דפורענותה, ולא לחינם, כי החודש הזה הוא החודש המשוייך לשבט דן, ובו היה פסל מיכה. ממשיך הפרי צדיק במאמרי חנוכה, החודש הזה במניין 12 החודשים שביאר הארי הקדוש, כידוע לכולם שיש שלושה רגלים כנגד שלושת האבות ו-12 חודשים בשנה כנגד 12 שבטים, חודש טבת הוא כנגד חודש, הוא כנגד שבט דן. דן הירות שבשבטים, וחודש טבת הירות שבחודשים. ועל זה ברכו יעקב אבינו לישועתך קיוויתי השם. עד כאן הדברים שכתובים ברבותינו. בעצם עכשיו אנחנו מתחילים את השיעור. מה שכתוב כאן זה יסוד אחד, דן נחשב הירות שבשבטים, טבת נחשב הירות שבחודשים, ויעקב כשהוא ברך את דן ישועתך קיוויתי השם, על זה הוא כיוון. כדי להבין למה הכוונה לישועתך קיוויתי השם, אנחנו זקוקים לפסוק שמופיע בפרשת ויחי. פרשת ויחי אוסף יעקב אבינו את הילדים שלו אחד אחד ומברך אותם. איש כברכתו ברך אותו. הוא מגיע לשבט דן ומברך אותו ברכה. דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, יהי דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך עקבי סוס ויפול רוחבו אחור, לישועתך קיוויתי השם. על מה מברך אותו יעקב? אומר רש"י, כל הדברים של יעקב אבינו מדברים על שמשון הגיבור. מתחילת הברכה עד הסוף הוא מדבר על שמשון הגיבור. דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, אומר רש"י, כל ישראל יהיו עמו כאחד ואת כולם ידין. אומרת הגמרא בסוטה י', אמר רבי יוחנן, שמשון דן את ישראל כאביהם שבשמיים. הוא דן בכזה מן דין אמת כאחד שבטי ישראל. אומר רש"י, כי יחידו של עולם במשפט צדק. כמו שהקדוש ברוך הוא שופט צדק, כך היה שמשון שופט צדק. אומר המדרש רבה בראשית רבה פרק צדיק ט', כי יחידו של עולם שאינו צריך סיוע במלחמה, כך היה שמשון נלחם לבד, הוא לא צריך סיוע מאף אחד. בלחי חמור יקע 1,000 איש. יהי נחש עלי דרך, כשם שהנחש נקמן, כך היה שמשון נקמן, שנאמר והיא נקמה נקם אחד. אומר המדרש, מה הנחש אין כוחו אלא בראשו, אם חתכת לו את הראש אין לו יותר כוח, כך שמשון הכוח שלו נמצא בראש, בשערות שלו. מה החיות מהלכות זוגות זוגות, הנחש הולך יחידי, אף שמשון נלחם יחידי, הוא לא צריך אף אחד, לכן הוא דימה את שמשון לנחש. כך אומר רש"י, כך מופיע במדרשים בגמרא במסכת סוטה. הנושך עקבי סוס ויפול רוחבו אחור, התפלל יעקב על שמשון שיצליח להינקם מן הפלישתים. למה הכוונה?
במדרש רבה מסופר דבר מאוד מעניין. שמשון הובא לקבורה, כך כתוב בספר שופטים, שמשון הובא בקבורה ליד קבר אביו מנוח בין צורעה לבין אשתאול. איך הצליחו להוציא את הגופה של שמשון? אם הוא לפת את הבית, את שני העמודים בשני ידיו, ומוטט את הבית על עצמו. איך יכול להיות שיוביא אותו לקבורה? אומר המדרש, זה מה שביקש יעקב אבינו. הנושך יקבי סוס ויפול רוחבו אחור. הבניין שמוטט שמשון, הוא מוטט אותו אחורנית. ואז היות והוא לפת כאן את שני העמודים, הבניין התמוטט אחורה. שמשון נהרג ממכה, אבל הגופה שלו נשארה שלמה. הגיעו המשפחה שלו, לקחו את הגופה וקברו אותו בין צורה לאשתאול. הפלישתים בכלל לא ידעו ששמשון הובא לקבורה. כתוב בירושלמי, במסכת סוטה, מביא קורבן העדה, ש-20 שנה אחרי פטירתו של שמשון, עדיין רעדו ממנו מפחד. למה? למה? כיוון שלא מצאו את הגופה שלו, הם היו בטוחים שהוא פשוט ברח ומתחבא באיזשהו מקום. ויום יבוא והוא יצא להם מאיזשהו מקום. למה הם לא ידעו? כי התפלל יעקב אבינו, הנושך יקבי סוס ויפול רוחבו אחור, שיפול אחורנית וככה יצנח הבית ויוכלו להוציא את הגופה שלמה. כך מופיע במדרש רבה פרשת השבוע. ברבנו בחיי אומר שאת התפילה הזאת לישועתך קיביתי השם התפלל שמשון, וביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו אפשרות להינקה מהפלישתים, וזו הייתה הבקשה שלו לישועתך קיביתי השם. בא התרגום יונתן מנוזיאל ואומר לו ככה, יעקב אבינו ראה בנבואה שלו את שמשון, וראה בנבואה שלו את גדעון, ואמר ריבונו של עולם, לא לישועתו של זה אני מצפה, ולא לישועתו של זה אני מצפה. לישועתך אני מצפה, שתביא את מלך המשיח, של הישועה הזאת, הישועה השלמה, לה אני מצפה. כך מביא התרגום יונתן מנוזיאל. דעת הזקנים מבעלי התוספות אומר, מה זה לישועתך קיוויתי השם? אומר הדעת זקנים, פשוט מאוד. אחרי ששמשון הרג 1,000 איש, בלחי החמור הוא התגאה. אמר שמשון, בלחי החמור הכיתי 1,000 איש. מיד כתוב, מיד אחרי זה כתוב, והצמא מאוד. הוא היה מאוד צמא, והקדוש ברוך הוא עשה לו נס, וזימן לו שתייה מלחי החמור. מתוך לחי החמור כתוב שקיבל שתייה. אומר הדעת זקני מבעלי התוספות, ראה יעקב אבינו את קבורת שמשון, אמר, אף על פי שזה גיבור נוצח, אין זה הדרך להתהלל בגבורה. שהרי מצאנו ששמשון התהלל בגבורה שלו, ואמר בלחי החמור, הכיתי 1,000 איש. מיד ויצמא מאוד, עד שהודה, והוא הבין שהוא עשה טעות במה שהוא אמר, ואמר מיד, השם, אתה נתת ביד עבדך את התשועה, שהודה שאין הגבורה אלא מהשם יתברך. כך מביא הדעת זקנים מבעלי התוספות, ולכן הקדוש ברוך הוא זימן לו את השתייה דווקא מלחי החמור. אומר הספר הר יראה, למה זה? כדי ללמד את שמשון, שכמו שהוא מוציא לו מים מלחי החמור, הוא לא עשה שום דבר מעצמו, אלא זה נעשה בנס, אותו דבר, זה שהוא יקע 1,000 איש בלחי החמור, גם זה היה נס. בא רשב"ם ואומר, לא ייתכן שיעקב אבינו מתנבא כל הנבואה שלו על אדם אחד, ודאי שלא. כל הנבואה שלו הייתה על שבט דן בכללותו. היות ושבט דן היה בסוף המחנה, הוא היה מאסף לכל המחנות, כל אלה שבאו להילחם עם ישראל, באו לתקוף אותם מאחורנית. ויות ותקפו לראשונה את שבט דן, על זה הוא ביקש לישועתך קיוויתי השם, שהקדוש ברוך הוא יהיה להם לעזר לשבט דן. עד כאן הדברים שקשורים לפתיח של השיעור. אני אומר עכשיו דבר שהוא חלוק בבני עדות אשכנז לבני עדות ספרד. ופשוט אני לא הייתי מודע לזה עד היום, כי עכשיו מסרתי שיעור מקום אחד, אז אחד אומר לי, לא כל העדות נוהגים את זה, אבל לא הייתי מודע לזה, אני אומר קודם כל, את הדברים שנוהגים לבני עדות אשכנז. בני עדות אשכנז מסיימים את התפילה בי"ג עיקרים. ואומרים את כל הי"ג עיקרים, אחרי העיקר האחרון, שאני מאמין באמונה שלמה שתהיה תחיית המתים, מאת הבורא יתברך שמו, בעת שיעלה רצון מלפניו וכו', מסיימים בפסוק, בפרשת השבוע, לישועתך קיוויתי השם, קיוויתי השם לישועתך, השם לישועתך קיוויתי, לפורקנך סברית השם, סברית השם לפורקנך, השם לפורקנך סברית. אומרים את הפסוק הזה בשלוש אופנים, שלושה אופנים, עם שלושה צורות של תרגום, צורות של תרגום אונקלוס.
בני עדות המזרח לא אומרים את זה. אומרים את היהודים אל עיקרים, אבל את הפסוק הזה איתו לא מסיימים, כך אמרו לי עכשיו בשיעור. אומרים או לא אומרים? לא אומרים. בני עדות אשכנז יוצאים לדרך אחרי בית הכנסת, נוסעים לעבודה. אומרים תפילת הדרך. אומרים תפילת הדרך, בתפילת הדרך שוב אומרים, ויעקב הלך לדרכו ויפגע בו בגום המלאכי אלוקים, המלאך הגואל אותי מכל רע, ושם בתפילה של תפילת הדרך, ישועתך קיוויתי השם, קיוויתי השם ישועתך, השם לישועתך קיוויתי. בלי התרגום, רק שלוש פעמים. שלוש פעמים זה בסדר הרגיל. בסידור של השלה כתוב שאומרים את זה 30 פעם, בן פורת יוסף. אחד אמר לי 30 פעם, כבר נגמר הנסיעה. אבל בכל אופן, כתוב בשלה, אומרים את זה 30 פעם. למה 30 פעם? אומר השלה, אומרים פסוקים באותיות לוויה. לישועתך קיוויתי השם 30, שש פעמים, ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה, 10 פעמים יברך לך השם וישמרך, אי פעמים המלאך הגואל, ביחד אותיות לוויה שהשכינה תלווה אותו בדרכו. כך כותב השלה הקדוש, זה מה שמבחינתו אומרים בתפילת הדרך. אנחנו לא גומרים בזה, הולכים לישון, אומרים קריאת שמע על המיטה, בקריאת שמע על המיטה שוב מופיע הפסוק הזה. יברך השם וישמרך, בשם השם אלוקי ישראל ממיני מיכאל וכו', ושם מופיע הפסוק לישועתך קיוויתי השם. כאן כבר היו חלוקים הדעות. חלק ואמרו לי מקודם שבני עדות המזרח אומרים את זה, בקריאת שמע הארוך, יש כנראה ארוך וקצר, אז בקריאת שמע הארוך אומרים את הפסוק הזה לישועתך קיוויתי השם, השם לישועתך קיוויתי. כן או לא? הנה שניים על אותו ספסל, אחד אומר כן, אחד אומר לא, ככה זה היה לי גם מקודם. אז כנראה כל אחד בשיטה שלו, יש כנראה קריאת שמע קצר וקריאת שמע ארוך, אני לא כל כך מעודכן, אבל בסידור לאשכנזים יש כאלה שזה תמיד קצר להם, כי אחרי שאומרים קריאת שמע מיד נרדמים, אז להם זה קצר הכל. יש כאלה שלא נרדמים, אז לכן זה ארוך, כל אחד לפום צר הדילי. כל אופן, האשכנזים שאומרים את זה בעמידה, לפני שהולכים לישון, יש להם את הפיוט, לישועתך קיוויתי השם. איפה? בסדר גמור. אז אמרתי פורש, אני, כשהכנתי את זה, אני בדקתי איפה אנחנו אומרים את זה, בני עדות אשכנז. עכשיו באתי, אמרתי את השיעור מקודם, בתכנסת אחד, אחד אומר לי, לא כולם אומרים את זה, קריאת שמע, אחד אמר שהוא כן אומר, אחד אמר שהוא לא אומר. טוב. יש מקום אחד שכולם אומרים את זה, כי זה לא קשור אלינו בכלל, אז ודאי שכולם מפרגנים להגיד את זה. יש ברייטה שנקראת ברייטה של פרקי שירה. שמעתם על זה פעם? פרקי שירה. זאת ברייטה שהיום נכנס מאוד לסדר של התפילות, שיש אנשים שנוהגים להגיד את זה 40 יום ברציפות. כתוב שמי שצריך ישועה, יגיד את זה 40 יום ברציפות. לא יודע מה המקור לזה. אני לא יכול להגיד לכם, יכול להיות שזה שמוכר את הספרונים האלה, הם המציאו את זה. אני לא, אין בספרים, אני לא מצאתי מקור שמי שאומר ב-40 יום פרקי שירה נושה. אבל בכל אופן, הנח להם יהודים ויעשו דברים טובים, אז אם רבע שעה אומרים כל יום פרקי שירה ולא מדברים לשון הרע, זה כבר מגיע ישוע. מזה לבד מגיע ישוע, אבל מקור אין. ישנה בדיחה שסיפר לי פעם איזה יהודי אחד, שהייתה אישה שקיבלה עצמה להגיד פרקי שירה. והיא אמרה פרקי שירה בדבקות, זה לוקח לה 20 דקות כל יום להגיד פרקי שירה, ובעלה מחפש אותה, מתקשר בטלפון פעם אחר פעם, והיא לא מרימה. אז הוא מתקשר בטלפון חירום, יש להם איזה טלפון סודי שמופעל רק בעיתות חירום במצוקה. אז הוא מתקשר לשם, ואשתו שומע טלפון, אז היא מרימה את הטלפון. והייתה באמצע פרקי שירה, אז היא אמרה לו, חמור מה הוא אומר? יש כל אחד מהבעלי חיים, מה הוא אומר? אמרה, חמור מה הוא אומר? מה, לי את קוראת חמור? אומר, חכי, חכי, וסגר את הטלפון. צור, הלך לרב, אמר לרב, שמע, אני לא רוצה להרגור עם האישה הזאת יותר, אני רוצה גט. אמר הרב, באמת מגיע לך. הלך, סידר לו גט, תוך שבעה ימים סידר לו גט. הלכה אישה, כתבה שלט, אמרתי פרקי שירה 40 יום ונושעתי. ברוך השם. טוב, טוב, הדברים האלה סתם, פרקי שירה זאת ברייטה. הברייטה של פרקי שירה הייתה עוד לפני שהביאה ישועה לאנשים. מי שלומד ברייטה של פרקי שירה, כל אחד מבעלי החיים והנבראים כולם, השמש, הירח, הכוכבים, השיבולת, החיטה, הגפן, כל אחד מבעלי החיים משורר מהצמחים, כל אחד משורר לקדוש ברוך הוא שיר שמתאים לאופי שלו. היחיד ששר שבע שירים כל יום, התרנגול. יפה מאוד. מי אומר פרק שירה? יפה.
התרנגול שר שבע שירים. אם אתה כבר אומר, אתה יודע שבע, למה שבע? שבע קולות, כן. למה שבע? למה הוא היחיד שאומר שבע? אז קודם כל נגיד מה הוא אומר. שהשעה, מתי הוא שר? הוא מתחיל לשיר בשעה שהקדוש ברוך הוא נכנס לגן עדן לבקר את הצדיקים. כך כתוב. תרנגול אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא נכנס אצל צדיקים בגן עדן, כל אילנות הגן עדן מרננים, והתרנגול פותח בשירה. שבע שירים הוא שר. אחד אומר לי מקודם בשיעור, זה לא מסתדר. קו-קו-ריקו, רק ארבע יש. לא הסתדר לו. אז זה לא בנוי על היסוד הזה, זה מנוי על יסוד אחר לגמרי. מה הוא שר? היות והקדוש ברוך הוא נכנס לגן עדן, אז מה הוא שר? הוא שר, שאו שערים ראשיכם, וינסו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. בקול השני אומר, שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. בקול שלישי אומר, עמדו צדיקים ויזכו בתורה, כדי שיהיה שכרכם כפול לעולם הבא. בקול הרביעי הוא אומר, לישועתך קיוויתי השם. בקול החמישי הוא אומר, עד מתי הצל תשכב? בקול השישי הוא אומר, אל תאהב שינה פן תיברש, כך עיניך סבא לחם. בקול השביעי הוא אומר, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. למה הוא אומר שבע? בספר, ולאברהם זקן, של רבי אברהם פלאג'י, הוא כותב שהוא אומר את זה כנגד שבעת ימות השבוע. יש שבע ימות השבוע, והוא שר שבע קולות כנגד שבע ימות השבוע. מי שרוצה לדעת מה הקשר לתרנגול, המספר שבע, יש אדם אחד בתורה שכינה את השם שלו בשם תרנגול. מי היה? מי כינה את עצמו? אני תרנגול. אחד בתורה קרא לעצמו אני תרנגול. תורה, תורה, לא, לא כתובים. תורה, זה כתוב בתורה ממש. אתם לא מארץ? בתורה כתוב. פרשת בלק. בלעם הרשע. נאום הגבר שתום העין. אומרים לך, למה קינה את עצמו גבר? אמר, אני תרנגול. במה הוא שווה לתרנגול? אומרים חז"ל, כתוב בתורה, את שבעת המזבחות ערכתי. אומרים חז"ל, למה הוא ערך שבע מזבחות? אמר, התרנגול קורא שבע קריאות, ואני שבע מזבחות. מה המכנה המשותף שלי עם התרנגול? כי אני יודע מתי הקדוש ברוך הוא כועס, ומתי יודעים שהקדוש ברוך הוא כועס? אומרת הגמרא במסכת ברכות, באמצעות התרנגול. אם אתה מסתכל על הקרבולת של התרנגול בשעה מסוימת, הוא מרים את רגלו, הקרבולת משנה את צבעה, וכאן יש לך סימן, מתי הקדוש ברוך הוא כועס. אמר בלעם, אני והתרנגול שלנו מכנה משותף. א', אני יודע מתי הקדוש ברוך הוא כועס, שהקדוש ברוך הוא אמר שכל אותם ימים שהוא ניסה לקלל לא כעסתי. חוץ מזה, אני הוא קורא שבע קריאות, ואני עורך שבע מזבחות. יש לנו מכנה משותף. אז אם כתוב לנו בספר, ואברהם זקן, הרבה אברהם פלאצ'י, שהתרנגול קורא שבע קריאות כנגד שבעת ימות השבוע, יוצא שהקריאה הרביעית היא כנגד יום רביעי בשבוע. מה קרה ביום רביעי בשבוע? יום רביעי בשבוע נבראו המאורות. והמאורות, כידוע לכולם, הם נקבעו בשמיים כדי להבדיל בין היום ובין הלילה. ומי הוא זה שמבחין בין היום ובין הלילה? התרנגול. אשר נתן לסחביבינה להפכין ביום ובין לילה. אז ביום רביעי הוא אומר, לישועתך קיוויתי השם. מה קשור לישועתך קיוויתי השם לתרנגול? לזה נגיע בעזרת השם בעוד חצי שעה. קודם כל, השגנו פה את הנקודות שקשורות לפסוקים של לישועתך קיוויתי השם. טוב, בספר באר משה של האדמור מאוז'רוב, אומר הבאר משה יסוד נפלא. המדרש על הפסוק לישועתך קיוויתי השם אומר כך, הכל בכיווי. כל החיים שלך, כל האיסורים שלך, כל הצרות שלך, כל מה שתעבור, אל תאבד תקווה. ייסורים בכיווי, קדושת השם בכיווי, זכות אבות בכיווי, תאוותו של עולם הבא בכיווי, חנינה בכיווי, סליחה בכיווי. עד כאן דברי המדרש. המדרש בא לומר לך, אני אומר רק את היסודות בלי להיכנס להסביר את הדברים. המדרש אומר לך, אין מצב שאדם נמצא בו בחיי העולם הזה, יש מצב כזה שהוא מאבד תקווה.
אין מושג של איבוד תקווה חוץ מדבר אחד. אומר המדרש, מופיע במדרש תנחומה, פרשת וזאת הברכה. אני אקריא את המדרש תנחומה על פסוק שמופיע בדברי הימים. בדברי הימים מופיע פסוק שאנחנו לא אומרים אותו, למרות שחלק מהפרק הזה אנחנו אומרים. הפרק מתחיל בויברך דוד את השם לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, את זה אנחנו כן אומרים. באמצע, מקטע שאנחנו כבר לא אומרים אותו, יש לו המשך. אומר דוד, כי גרים אנחנו לפניך, ותושבים ככל אבותינו, כצל ימינו על הארץ ואין מקווה. שואל המדרש תנחומה בפרשת וזאת הברכה, מה זה ואין מקווה? הרי דוד המלך עצמו אומר, קווה אל השם ושמור דרכו. אז מה הוא אומר ואין מקווה? אמר דוד, ריבונו של עולם, לכל המידות נתת מקווה, לכל דבר יש תקווה. אם אני הוא, מקווה שיהיה עשיר. אם חלש הוא, מקווה להיות גיבור. אם חולה, מקווה שיתרפא. אם חבוש בבית האסורים, מקווה שישתחרר. הכל יש תקווה, חוץ מדבר אחד, יום המוות. מהמוות, אל תגיד שמה, אני מקווה שאני לא ימות. אין דבר כזה. הדבר היחיד שאין מצב כזה שיש בו תקווה זה יום המוות. ועל זה אומר דוד, כי גרים אנחנו לפניך ותושבים ככל אבותינו, כצל ימינו עלי ארץ ואין מקווה. המצב הזה שאנחנו כצל ימינו על ארץ, על זה אין שום תקווה. ולכן אל תבקש על זה, אם אתה נמצא במצב שאתה הולך למות, שמה, אני מקווה שאני לא ימות. אין חיה כזאת. ועל זה אמר דוד המלך ואין מקווה. חוץ מזה על הכל יש תקווה. בא הספר באר משה מאושרו, במביא מדרש, המדרש מופיע בילקוט שימוני בתהילים, במזמור מם. אני נקרא את המדרש בפנים. קבו קיוויתי השם, וית אליי וישמע שבעתי. זהו שאמר הכתוב בישעיה כ"ה. ואמר ביום ההוא, הנה אלוקינו זה, קיווינו לו ויושיינו. אין ביד ישראל אלא שיקבו שיגלם הקדוש ברוך הוא, בשכר קבו קיוויתי. וכתיב, טוב השם לקובב, ואומר הנביא זכריה, שובו לביצרון אסירי התקווה. שמה תאמר, עבר קציר, קלה קיץ, ואנחנו לא נושענו, זה פסוק שמופיע בספר ירמיהו בפרק ח', אומר המדרש, קווה אל השם חזק ואמץ ליבך וקווה אל השם. תקווה אחר תקווה, אם קיוויתם ולא נושעתם, קבעו ושובו וקבעו. ואם תאמר עד מתי נקווה, כמה זמן, כבר נכתיב יחל ישראל אל השם מעתה ועד עולם, ואומר חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים להשם. אסור לאבד תקווה בכל מצב. האיסורים בכיווי, הפרנסה בכיווי, החתונה בכיווי, הילדים בכיווי, אסור לאבד תקווה חוץ מיום המוות. אין לך דבר שאתה מאבד בו תקווה. הכל מבוסס על יסוד התקווה, זה מה שמופיע בלישועתך קיוויתי השם. רבותיי, אני רוצה לעמוד על הנקודה הזאת. מדוע זכה שבט דן לברכה של ישועתך קיוויתי השם? כל המפרשים אומרים זה קשור לשמשון. אומר לך הרשב"ם, לא יכול להיות שעל שמשון יש את הברכה של ישועתך, של כל הברכה היא על אדם אחד, אלא הברכה לכל השבט. אומר לנו המדרש, וכך מובא בפרי צדיק, וכך מובא בספר יצירה, טבת הוא החודש הירוד ביותר בחודשים, דן הוא הירוד ביותר בשבטים, ודן וטבת זאת יחידה אחת. השבט הירוד ביותר בחודש הירוד ביותר זה חודש טבת, החודש שאנחנו נמצאים בו. אומר המדרש מות רבה מם, בואו ראה, אין לך שבט גדול בשבטים משבט יהודה, ולך ירוד בשבטים משבט דן. יהודה הכי חשוב, דן הכי נמוך. אומר המדרש, שהיה דן מן הלחנות, הוא היה שייך לשפחות, והיה לו רק ילד אחד, קוראים לו חושים. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא הגדול שבגדולים, והזדווג לקטן שבקטנים. לקח הקדוש ברוך הוא שני שבטים וחיבר אותם יחד. דן ויהודה בונים את המשכן, דן ויהודה בונים את המקדש. גדול שבגדולים עם קטן שבקטנים. בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, הוא בונה מצד יהודה, ואוליאב בן אחיסמך למטה דן, הוא בונה מצד שבט דן.
מכך העיקר הקדוש ברוך הוא, שניים, גם במקדש וגם במשכן, הגדול שבגדולים עם קטן שבקטנים. אומרים חז"ל, ולמה קרא לו ירוד שבשבטים? למה הוא ירוד שבשבטים? אומר המדרש, הוא הביא את העבודה זרה לעם ישראל. את העבודה זרה לעם ישראל, הוא השבט שמייצג את העבודה זרה בעם ישראל. איפה מוצאים את זה? אומר המחילתא שמות על הפסוק. כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא, לא הקדוש ברוך הוא, המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא שבשעה שעם ישראל עובר את הים, היה ביד עם ישראל פסל, וזה פסלו של מיכה. מיכה לקח את הפתק שמשה רבינו זרק לתוך הנילוס כדי להוציא את ארונו של יוסף, שעליו היה כתוב עלי שור עלי שור. הוא לקח את הפתק הזה, ובשעה שאהרון אסף את הנזמים מכל עם ישראל, הוא לקח את הפתק הזה וזרק אותו בתוך האש, וממנו יצא העגל. יוצא שבשעה שהם עברו בתוך הים, היה בידם את העגל, היה בידם את הישודות שהביאו את חטא העגל. אומר המדרש, זה מה שכתוב, בשעה שהקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבינו למנות כהן גדול, שאל משה, ריבונו של עולם, מהיכן נקח כהן גדול? מדרש שמופיע בשוחר טוב בתהילים במזמור קא', מופיע בילקוט שמעוני על הפסוק הזה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מנה לי כהן. אמר לו, מאיזה שבט? אמר לו משה, שמא מראובן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה מראובן? לא אשית לנגד עיניי מי שעשה דבר בליעל. איזה דבר בליעל? שנאמר שהוא הלך והחליף את מיטתו של יעקב אבינו, אני לא רוצה ממנו כהן גדול. אמר לו, שבע משבט שמעון. אמר לו, איך אני אקח משמעון? הם עשו את החטא בשיטים, אני לא רוצה, מי שעשה חטא בשיטים לא רוצה. אמר לו, שבע משבט דן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר עיקש יסור ממני, שהם עובדים עבודה זרה, שנאמר ועבר בים צרה, זה צלמו של מיכה. ועליהם אמר משה, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום, הכוונה הייתה לשבט דן. אמר לו, אמנה לך משבט יוסף. אמר לו, אמר לשון הרע לאחים שלו, לא רוצה ממנו כהן גדול. אמר לו, משבט יהודה. אמר לו, לא רוצה, שם יש לנו את העניין של תמר. היחיד שאין בו שום מום הוא שבט לוי, ממנו תמנה לי. כך מופיע במדרש. יוצא שהקדוש ברוך הוא לא רוצה משבט דן, כי לשבט דן יש את הבעיה של עבודה זרה. אומרים חז"ל על הפסוק שמופיע פרשת כי תצא, אשר כורחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. אומרים חז"ל, מה זה ויזנב בך? אומרים חז"ל, רבנן אמרי, שבטו של דן, שפלטן הענן שהיו כולם עובדי עבודה זרה. שבט דן כולו היה נגוע בעבודה זרה. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, ויזנב בך כל הנחשלים, הינון גובריה משיפתא דבידן, דהבה בידיהון פולחן הנוכרה. שבט דן היה בידם עבודה זרה. זה השבט שמסמל את העבודה זרה בעם ישראל. רבותיי, מדרש רבה במדבר רבה פרק ב', צפון, משם החושך יוצא לעולם, וכנגדם שבט דן. למה? שהוא החשיך את העולם בעבודה זרה. הסמל של עבודה זרה בעם ישראל יצא משבט דן. לא רק בפסל מיכה, גם בשעה שירובם בנבט העמיד שני עגלים, הוא הקים אף שבט, אומר המדרש, לא רצה לאפשר לו להעמיד עגלים בשטחו. היחיד שאפשר לו להקים עגלים בשטחו היה שבט דן, שנאמר הוא הקים אחד בדן ואחד בבית אל. שבט דן נתנו לעם ישראל כניסה לעבודה זרה, לא רק בפסל מיכה, גם בירובם בנבט. אברהם אבינו רץ אחרי המלאכים כדי לתפוס אותם ולהרוג אותם, הוא הגיע לדן ונעצר, שנאמר וירדוף עד דן. שואלת הגמרא במסכת הנדרין, למה? אומרת הגמרא, הוא הגיע למקום שקוראים לו דן תשכוחו. הוא ראה שבמקום הזה ישימו את העגלים לעבודה זרה, הוא לא רצה לרדוף יותר אחרי המלאכים. דן מסמל עבודה זרה. אומר צדוק הכהן מלובלין, אם ככה תבין היטב, חודש טבת הוא כנגד חודש, הוא כנגד שבט דן. דן הוא במספר העשירי, זה החודש העשירי, וכנגדו חודש טבת, כך כתוב בספר יצירה, כך כתוב בארי הקדוש במניין החודשים, שבט דן הירוד ביותר בגלל העבודה זרה שבתוכו, והחודש טבת הוא החודש שמאוד לקיתי בו, כי בו החל המצור על ירושלים. אומר הארי, שני מכנה משותף יש כאן, חודש טבת הירוד שבחודשים,
וחודש תבט הוא הירוד שבשבטים, כי בו זה השבט של דן, יש חיבור ביחד. החיבור של העבודה זרה שבגינו הקדוש ברוך הוא החליט להחריב את בית המקדש הראשון, החל בעשרה בטבת שבו החל המצור על ירושלים. תחילת המצור היה בחודש הזה, בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים שהיה בבית ראשון. בספר שבטי נחלתך, הוא מביא בשם ספרי הקדמונים, שלכן ישו נולד בחודש הזה. ישו נולד בחודש ט' בטבת, זה היום שבו הוא נולד, כיוון שישו הוא ממציא העבודה זרה מתוך היהודים, הוא זה שהמציא את זה, לכן הוא נולד דווקא בחודש טבת, כי החודש הזה משוייך לדן, ודן הוא מביא את העבודה זרה לעם ישראל, ולכן דווקא בחודש הזה המיוחס לדן, דווקא בחודש הזה נולד ישו, ולכן הוא הירוד שבחודשים, כנגד דן הירוד שבשבטים. עד כאן היסוד הראשון. באים רבותינו ואומרים לנו יסוד נפלא. דן בא לקבל ברכה מאבא שלו. כל השבטים נכנסו. נכנס ראובן, שמעון ולוי, כל אחד קיבל ברכה. דן נכנס ומקבל ברכה, שהברכה היחידה שנכנסה לטקסט של התפילה הזאת, הברכה הזאת, לישועתך קיוויתי השם. אם בתפילת הדרך, ואם בקריאת שמע למיטה, ואם אחרי התפילת שחרית, הפסוק הזה הוא פסוק שגור. ישנו עוד פסוק, אבל אנחנו לא אומרים אותו בסדר התפילה. שאומרים בן פורת יוסף, זה גם כן פסוק שמאוד שגור, אבל הוא לא נכנס לסדר התפילה. לסדר התפילה נכנס הפסוק הזה של ישועתך קיוויתי השם. מה מיוחד בפסוק הזה? באים חז"ל במדרש ואומרים לנו יסוד נפלא. בשעה שנכנס דן לקבל את הברכה, אומר המדרש, הוא נכנס בצלמניותו. מה פירוש המילה בצלמניותו? אומרים המפרשים שם במדרש, כמדומני היפה תואר אומר, בחשוכה ובנחאות רוח. דן נכנס לקבל את הברכה, הוא היה, איך אומרים את זה? בדיכאון, בדאון, דאון, זה היום המילה. הוא היה בדאון. דן עם דאון הולך ביחד. הוא נכנס ככה דפוק. למה הוא נכנס דפוק? אומר המדרש, כולם נכנסים בן פורת יוסף, בנימין נכנס לקבל ברכה, יש לו 10 ילדים מסביבו. יוסף בא לקבל ברכה, יש לו 2. זה לא 10, אבל זה כפול מאחד. דן נכנס עם אחד, ועוד איזה אחד? חרש. הוא אפילו לא יכול לשמוע מה יעקב ברך אותו. אחד ודפוק. מלא תגיד אחד משהו מיוחד, אחד וחרש. צריך לדעת שחרש זה לא מה שהיום חרש. היום יש מכשירים, היום יש כל מיני... פעם חרש זה חרש, לא יודע, לא יודע שום דבר. שהקדוש ברוך הוא רצה לבלבל את דור הפלגה, הוא בלבל להם את הלשון. מה כתוב? אשר לא ישמעו, אישפת ראו. הוא לא שומע, אין תקשורת. חרשו נותן לו דמי כולו. למה? חרש, כלום. אתה לא יכול לתקשר איתו, תגיד לו, לך תביא. עושה לך ככה, מביא לך משהו שאתה לא רוצה בכלל. מישהו שאתה לא רוצה בכלל. חרש זה המצב הכי גרוע שישנו. הוא בא עם ילד חרש ונכנס לפני יעקב בנחאות רוח ובחשוכה. אמר לו יעקב, דן, לישועתך קיוויתי השם, אל תעבד תקווה. תהיה חזק, אל תשבר. איך אומר רבי נחמן? אין יאוש בעולם כלל. לישועתך קיוויתי השם, אל תיכנס לייאוש. אומר המדרש, בוא ותראה מה דן. ילד אחד חרש, תראה מה התוצרת של שבט דן. אומר המדרש, מילד אחד חרש, שעם ישראל הגיע למדבר בשנה הראשונה, ומנו אותם בפרשת במדבר, שבט דן היה 62,700. בנימין שהיו לו 10 ילדים, היה 35,400. מה הפער? כמעט כפול. כמעט כפול במספר הנכדים שהביא דן ליעקב, כפול מבנימין שהיו לו 10 ילדים. אז בנימין נכנס עם 10 ילדים, היה כולו מחוייך מאוזן לאוזן, ברוך השם. דן נכנס שפוף, שבור, בחשיכה. המדרש קורא לזה בצלמניותו, הוא נכנס כמו צלם. הוא נכנס, אומר המדרש, תשמע, אומר לו יעקב, אל תיכנס ככה. לישועתך קיוויתי השם, אל תישבר. אומר המדרש, מהברכה של יעקב יצא לעם ישראל יסוד נפלא. הכל בכיווי.
זה בא לומר לבן אדם, ייסורים בכיווי, פרנסה בכיווי, שידוכים בכיווי, ילדים בכיווי, חינוך ילדים בכיווי, שלום בית בכיווי. אין מצב של איבוד תקווה. זה הברכה שניתנה לדן, ודן הוא הירות שבשבטים, לחודש הוא הירות שבחודשים. באים חז"ל ואומרים לנו, בוא ותראה מה קורה בחודש הזה, שהוא הירות שבחודשים. אומרים לנו חז"ל יסוד נפלא, בשעה, כך מופיע בגמרא, במסכת עבודה זרה בדף ח', לפי שראה האדם הראשון את היום שמתמעט והולך, האדם הראשון חטא, זה היה בראש השנה, לאט לאט כל יום הוא ראה שמתקצר היום ונהיה יותר ארוך הלילה, אמר, בשביל ששרחתי עולם חשוך בעדי והולך לחזור ותוהו ובוהו, אני רואה שהיום מתקצר, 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 כל יום עוד שתי דקות פחות, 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 עד שיהיה בסוף הכל חושך. אמר, אולי זה המיטה שהקדוש ברוך הוא כנס עליי? עמד וישב 8 ימים בתענית ובתפילה. כיוון שראה תקופה תיבת, שראה שהיום מאריך והולך, אמר מנהגו של עולמו. בתיבת, פתאום שם לב האדם הראשון, שהימים מתארכים והלילות מתקצרים. זה חודש תיבת. מיד עשה משתה וימים טובים. חודש תיבת, למרות שהוא החודש הירוד, אבל הוא זה שמבשר לנו את תחילת הגדלת היום על החושך. הוא זה שפורץ את היום על החושך. אם כך, השבט דן ששייך לעניין של חודש תיבת, הוא המבשר את התקווה הגדולה. אומרים לנו חז"ל, ייסורים בכיווי, פרנסה בכיווי, קדושת השם בכיווי, סליחה בכיווי. אין לך דבר שאדם צריך להתייאש ממנו. אין מושג של ייאוש. שבט דן הנציח לנו את זה, שלישועתך קיוויתי השם, תמיד צריך לצפות לישוע. רבותיי, השיא של הנושא של ישוע מופיע בעניין של הגאולה. כותב אחידה בספרו כותב אחידה במדבר קדמות, באות קוף. אנחנו אומרים בתפילת ה-18, כי לישועתך קיווינו כל היום ומצפים לישוע. שואל אחידה, מגיע? אז יבוא ישוע, לא מגיע, לא. מה זה כי לישועתך ציפינו כל היום, קיווינו כל היום ומצפים לישוע? אומר אחידה, זה מה שתקנונו אנשי כנסת הגדולה לומר לנו. גם אם אין בידינו שום זכויות, שום דבר, עצם זה שאנחנו מצפים לישועה, זה עצמו תביא לנו ישועה. כי לישועתך קיווינו כל היום. עצם התקווה שאתה מחכה לישועה, ברוך אתה השם, מצמיח קרן ישועה. הישועה תבוא דרך זה שאתה מצפה. אומר הספר מנחת שי, סוד הגאולות מופיע באותיות מנצפח. אני חושב שכבר דיברנו על זה פה. ישנם 5 אותיות סופיות באותיות של א' ב'. מנצפח. צריך להבין למה קוראים לזה מנצפח, צריך לקרוא לזה כמנפץ, לא כמנצפח. קוראים לזה כמנפץ, הסדר הוא לא ממצע, מה זה מנצפח? החף סופית בסוף? זה להיות כמנפץ. בכל אופן, סוד הגאולה באותיות, כך כתוב בפרקי דרב לזר פרק ממחת. באות מם, בונושה אברהם, באות חב, בנושה אברהם אבינו. כתוב, לך לך, לך לך, זה היה תחילת הישועה של אברהם. באות מם, בו נרשה יצחק אבינו, שנאמר, לך מאימנו, כי עצמת ממנו מאוד. באות נון, בו נושה יעקב אבינו, שנאמר, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. באות פי, קשור לפרשת השבוע, שנאמר, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, זה הפי. ובאות צדיק, עתיד הקדוש ברוך הוא לגאול את ישראל. שנאמר, צמח יצמחתי לכם, הנה איש צמח שמו, ומתחתיו יצמח ובנה את היכל השם. כותב המנחת שי, אין פסוק בתנ"ך שיש בו את כל האותיות של א' ב', כולל מנצפח. בכל התנ"ך פסוק אחד. פסוק אחד בכל התנ"ך. זה טרום עידן המחשב. היום זה לא בעיה לבדוק את זה. אבל פעם שלא היה מחשב, יהודים קראו פסוק, מצאו בזה את כל התנ"ך, כל החבית אותיות, כולל המנצפח. פסוק בספר צפניה, בפרק ג'. לכן חכו לי נאום השם, ליום קומי לעד, כי משפטי לאסוף גויים, לקבצי ממלכות, לשפוך עליהם זעמי, כל חרון אפי, כי באש קינאתי תאכל כל הארץ. זה הפסוק שמופיע בצפניה ג'. בפסוק הזה יש את כל החבית אותיות וחמש אותיות המנצפח. 27 אותיות יש כאן. אומר הספר מנחת שי, מביא אותו הבאר משה. אומר הספר מנחת שי,
איפה, איך מתחיל הפסוק הזה? שכל הישועות של מן ספח כתובות בו, הם מתחילים במילים האלה. לכן חכו לי נאום השם. הציפייה והתקווה והמתנה לגאולה היא זאת שמביאה ישועה. אומר לנו החידה במדבר קדמות, כי לישועתך קיווינו כל היום. עצם הציפייה לישועה היא מצמיחה את הישועה. זה היסוד הגדול של לישועתך קיוויתי השם, שהפקיד יעקב אבינו בידיו של דן, הירוץ שבשבטים, דע לך, אל תתייאש בשום מצב, כי זה שאתה מצפה לישועה, הישועה עצמה מתגמלת. כי לישועתך קיווינו כל היום מצפים לישועה, היא מצמיחה את הישועה. ממילא נבין למה התרנגול הוא זה שאומר ביום הרביעי, לישועתך קיוויתי השם. אומרים האשכנזים אחרי שהם גומרים את התפילה, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שיתמהמה, חכה לו בכל יום שיבוא. גומרים את זה ואומרים, לישועתך קיוויתי השם. למה? ריבונו של עולם, זה עדיין לא מגיע. אני עדיין מצפה לישועה, כי לישועתך ציפינו וקיווינו כל היום. מצפים לזה. אדם יוצא לדרך. יגיע או לא יגיע. הוא יוצא, הוא יכול לדעת אם יגיע או לא יגיע. חסר משוגעים על הכביש. הוא אומר לישועתך קיווינו. קיוויתי השם. למה ריבונו של עולם? אני מקווה שאני אגיע בשלום. הוא הולך לישון בלילה. יודע, יקום, לא יקום. כמה אנשים הלכו לישון ולא חזרו? לפני זה אומר ריבונו של עולם, למה אני הולך לישון? לישועתך קיוויתי השם, אני מצפה שמחר בבוקר תחזיר לי בחזרה את הנשמה, אני לא מאבד את התקווה. אדם נכנס לניתוח, מי אמר לך שתצא משם? לישועתך קיוויתי השם. אדם נכנס לחתונה, מי אמר לך שיצליח? לישועתך קיוויתי השם. אדם אור השם יש לו ילדים, מי אמר שהם יהיו טובים? לישועתך קיוויתי השם. כל מצב, ייסורים בקיווי, ילדים בקיווי, בכל מצב התקווה היא זו שמתגמלת. מי הוא זה שאומר לישועתך קיוויתי השם תרנגול? אומר הספר פרק בשיר, בוא אני אגיד לך למה התרנגול אומר בשעה, בקול הרביעי, הוא אומר לישועתך קיוויתי השם. התרנגול קורא את הקריאה שלו לישועתך קיוויתי השם בחלק הרביעי של הלילה. החלק הרביעי של הלילה, כותב הגאון רבי חיים קניבסקי, זה 3 שעות לפני הנצח חמה. 3 שעות לפני הנצח חמה כתוב בילקוט שמעוני בספר זכריה, אז יתחיל מלחמת גוג ומגוג ביום הושענא רבה. כך כתוב במדרש תלפיות בערך גוג ומגוג. ביום הושענא רבה, 3 שעות לפני הנצח חמה, יתחיל מלחמת גוג ומגוג. המלחמה הזאת תימשך 3 שעות בלבד. ועל זה אומרים האשכנזים ביום הושענא רבה, הושענא 3 שעות, הושענא על 3 שעות שאמורות להיות בו שנה רבה. אומר הגאון מחיים קניאסקי, לכן היא אומר, אכן התרנגול אומר, לישועתך קיוויתי השם, בקול הרביעי 3 שעות לפני שהנץ מגיע. למה? כי זה היום השעה שבה אנחנו צריכים ישועה גדולה, כשיבוא גוג ומגוג. אם אלה הם פני הדברים, נוכל להבין למה התרנגול אומר את זה. מתי התרנגול קורא לישועתך קיוויתי השם? בשיא החושך. בשיא החושך הוא כבר קורא קוקוריקו. מה קרה? אומרים לנו, תשמע, התרנגול הזה נתן לסחבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. איך הוא מבחין? בשיא החושך הוא כבר קורא. אז איך הוא מבחין? הוא הרי מתחיל להבחין לא בתחילת הלילה. הוא מתחיל להבחין 3 שעות לפני הנץ. הוא בתוך שיא החושך כבר רואה את האור. מי שרואה בתוך החושך את האור, הוא זה שאומר לישועתך קיוויתי השם. כי אדם שקורא מתוך שיא החושך, הוא קורא לקדוש ברוך הוא, זה האדם שזוכה לישועתך קיוויתי השם. אם אתה מקווה, אומרים לנו חז"ל, אם ראה אדם שפנה ולא נענה, לא יאבד תקווה מן הקיווי. אין לך ירוד בשבטים כמו דן. ילד אחד, חרש, לא מדבר, לא מבין, הביא הרי הרבה לעם ישראל במניין ילדים שנולדו לו במדבר, ללמד אותנו שיהודי אסור לו לאבד תקווה בכל מצב, באף מצב, לא לאבד תקווה, לא בשלום בית, לא בילדים, לא בשידוכים, לא בפרנסה. וברגע שנהיה בטוחים שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, זה עצמו מתגמל את האדם. אומר המדרש בילקוט שמעוני באיכה, אמרו האבות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, החרבת את בית המקדש, שמה אין להם חזרה לבנים, לא יכולים לחזור. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תאמרו כך, אם יש דור שמצפה למלכותי, מיד הם נגלים. אם הדור באמת ירצה שאני אבוא,
הדה עצמו שאדם מצפה לזה, זה עצמו יביא לכם את התגמול, שאני אבוא ויגאל אתכם. אנחנו מסיימים את חומש בראשית, מתחילים את ספר שמות, שהתקווה שלנו לישועתך קיביתי השם, שהקדוש ברוך הוא זה שיגאל אותנו, כמו שאומר התרגום יונתן בן עוזיאל, שנזכה שדוד המלך, משיח בן דוד, יבוא ויגאל אותנו במהרה, ואז נזכה לישועה השלימה של הקדוש ברוך הוא במהרה בימינו, אמן ואמן.